שלום, אני מיכאל אסדו, הילר ומורה רוח, מזה 35 שנה, ולפני חודשיים גיליתי אלים ששממה שינו את חיי. פעם אחרונה שהתענקתי, זה בטח אתמול, ואולי היום, כי אני מלמד להשתמש במשלון שמש, להשתמש במה שאנחנו יוצרים, כי אנחנו לא באמת מושפעים מאחרים, כמה שזה נשמע, כי אנחנו בוחרים הכל. ויוצרים הכל, כולל את כל הכאבים והמחלות והתאונות וכל המצבים, כי אין באמת טוב ורע. יש לנו דרך אחת לנסות לקדם את המערכת שלנו, ודרכה אנחנו בוחרים את הגוף, את ההורים, את הכל, את המקום, את הארץ, את המציאויות, את החיכוכים. וככה, אם אנחנו באמת לומדים להשתמש, אז אנחנו מתענגים. אם לא, אז אנחנו שוב באותו פאטרנס, באותו דפוס, באותו קטע של הכל סגור. פעם החוקים של הבריאה היו סבל עבורנו. והיום אנחנו נמצאים בזמן ומצב ומצב רוחני ופיזי גם, שאפשר ממש להתענג מכל דבר וכל יום וכל מצב. למשל, לשלם זה להיות שלם. ורוב האנשים לא מתענגים לשלם, כי הם חושבים שהם מאבדים משהו. הם חושבים שזה הולך מהם, הם חושבים שהם נותנים למישהו אחר. יכול להיות מצב שאתה עולה לך איזה קושי, או לי עולה איזה קושי, אם זה לשלם, או אם זה לזרום ליד קושי שאני יוצר, או לזרום ליד אחר, או לזרום ליד הורה, או לזרום ליד תיקון שאנחנו יוצרים. ואז אני חוזר לעצמי, כי אני מלמד כלים, נותן כלים איך ממש להשתמש ולהתענג. ואז אני חוזר לעצמי, לקור שלי, לליבה שלי, וככה אני אולי אפילו בהתחלה לא יכול להתענג עם חיוך מאוזן לאוזן, אבל מרגע לרגע זה יותר גדל ויותר גדל ויותר גדל. אותו מצב שיכלתי לשנות מלהתעסק עם המראה ולחזור אליי. כי רובנו עושים את אותה טעות ולא לומדים. אנחנו מנסים לשנות את התסרוקת קודם כל במראה, ואולי תשתנה אצלנו. מנסים לשנות, וכולם מסביבנו מראה. האישה, הילדים, השכנים, כולם זה תיקונים שאנחנו יוצרים ובוחרים כדי ללמוד על עצמנו, כדי לראות אותנו מזוויות אחרות. דרמה אחת זה כשהתחלתי אולי לרפא בגיל 19 וחצי, היום אני בן 54. בגיל 19 וחצי חוויתי איזה סדנה אצל ההילר היחידי שהיה בארץ, קראו לו רפי רוזן, שבו ממש יצאתי מן הגוף וראיתי אותי מלמעלה, וככה למחרת כבר הבנתי שיש לי ייעוד, שאני עוזב הכל. ובאמת כל חיי תמיד יכלתי חצי למכור את עצמי או חצי, ולא, אני בקו שלי, בייעוד שלי, בשמחה שלי. אדם בא בדרך כלל עם הסימפטומים, אדם בא עם הכאב, עם המחלה, עם הגברים בדרך כלל גם קצת יותר קשה להם, הם קצת יותר עם יותר סגור, יותר נכה רגשית. ואז אני קודם כל לא משנה מה הוא אומר, אני בודק קודם כל, אמרנו, אם הוא פה או לא, משנה את עברו, מתקן את הפציעה בעבר שמפריעה לאור ולכלי להיות יחד. אני נושם, מתרכז בתוכי מה שקורה בתוכי, בודק אצלו איפה הפציעה, ממתי הוא לא בשקע, נקרא לי זה כך, ואז אני מתקן את העבר, את הפציעה. כשאני מתקן את הפציעה, צבע עיניו משתנה, והרי פנים זה פנים, ופתאום פניו קצת יותר מהירות, ומתחיל הנחת רוח. נחת רוח בא מהמילה נחיתת של הרוח. ואז מתחיל הנחת רוח. בעברית זה לא סתם צדיק, זה צפון, הדרום, הימה וקדמה. אני, מאותו רגע אני הופך לאינסטלטור שלו. אני לוקח את המהות שלו ולוקח את הגוף המלא צפיפות, מלא פחדים, מלא דפוסים, מלא מחסומים, מלא הרגלים, מלא כל מיני, ואני בעצם מפנה מקום, האינסטלטור, מפנה מקום לרוח. אז אני יודע, אחרי ש... הרוח התחילה לנחות עד פה, אני יודע להבחן אותו מרחוק. מה הכבד שלו, מה הראש שלו, והלאה והלאה והלאה, הוא לא אומר לי. היו זמנים שגם הייתי נוגע, לפעמים, בכל מיני. פיתחתי גם שיטה של ניתוחים, כי זה חיים. כל דבר שהוא חי הוא מפמפם, ודבר שמפסיק לפמפם, הוא נסגר, ואז יש לו הוקס. כולנו מרגישים אותם, אבל אי אפשר לצלם אותם. כואב פה, מקרין לשם. אני יודע למצוא את ההוקס האלה, ואז לקלף אותם, ואז האיבר חוזר לפמפם, ואז האור עובר.
כשהאור עובר, הגוף שלו פיזית מתחיל לראות פיזית. זה קורה לכל מטופל אצלי. הוא רועד ממש פיזית, עד כדי כך שלפעמים הידיים נתפסות או הפה נתפס מרוב שהאור עובר בתוך הכלי. וזה מה שאנחנו רוצים, כי כל מחלה וכאב זה בעצם מקום בגדול שהאור לא עובר. אני נולדתי עם תחול מוחלש, ולא ידעתי. לכן תמיד כשאכלתי הייתי חייב להיכנס לשירותים. או תמיד כשחלתי לשירותים הייתי צריך לצחת עם מקל אוזניים בתוך ה... או תמיד הייתי יותר צ'אבי, יותר כזה מלא, יותר שמן, יותר נוזלים פה. ולא ידעתי שיש לי תחול מוחלש. ולפני חודשיים או משהו, הגוף שלי ממש היה בסימפטומים ככה, שלא לא אני, אני הרי מלך העינוג שסובל, ולחץ על הפי הטבעת, ולחץ פה, ומשהו, וכשהתחול לא עובד טוב, כמו שאני מרפא לאחרים, אז הכל לא עובד טוב, כי התחול הוא המשאבה של המים. ואז אחת התלמידות שלי קיבלה ככה, היא רצתה כל כך לעזור לי, קיבלה באמצע הלילה, תביא לו מורינגה. ואז הביאו לי מורינגה ומאוד התרגשתי, כמו שבחיים לא התרגשתי, אפילו לא מחיבור של נשמה. הביאו לי איזה שקית, וזה עשה משהו ישר רק מלהחזיק את השקית, כל הגוף שלי ממש רעד, והתחלתי לשתות את זה, וזה ישר עזר לי, וזה ישר פתאום עשה לי שינויים בפנים ובגוף ובכאלה, ואז התחלתי לתת את זה לאנשים, למאות אנשים, והפידבקים, התהודה, בעברית תהודה זה תודה עם ההי, בחיים לא קיבלתי תהודות כאלה, וזה משהו שהוא פשוט, ואני מרגיש שהתפקיד שלי, המישן שלי, אני נולדתי להביא את המורינגה, למרות שעד עכשיו היא ריפאה 300 מחלות, ללבל אחר לחלוטין, למשהו שהוא מעיין הנאורים, וגם בעצם בתוך המורינגה יש מור יאנג, שזה ממש חכם, זה עושה פשוט פלאים, כי יש לזה את כל האמינו אסיד שהגוף צריך, את כל האנטי-אוקסידנטים שהגוף צריך ועוד, לכן זה מגרש את כל הרדיקלים החופשיים. שום דבר לא באמת ריגש אותי כמו הדבר הגדול הזה שמצאתי, שממש לוקח מאנשים 10-15 שנה תוך חודשיים ומשנה להם את כל המהות הפיזית, לי פיזית עצמי. זה גם משתנה וגם לאחרים בצורה מדהימה כמו ששום דבר, כי אנחנו נמצאים בצומת מאוד גדולה. לכן אותי בחיים לא ריגש שום דבר כמו הדבר הזה, ועכשיו כל חיי בחודשיים האחרונים הם בעצם התעסקות עם המורינגה. לחקור אותו, לבדוק אותו, להמליץ עליו וכל מיני כאלה. שאף אחד לא יודע. אולי הדבר הכי קשה לי, שנולדו לי ילדים סוכרתיים, תאומים, ואני ממש ממש שמח שאני מרשה שמצאתי להם את התרופה שלהם. מצאתי את הדבר שיקח אותם גם לאותו עושר שאני חווה אישית בחיים.